אבל יותר מכל אוהבת להכין עוגת שוקולד בננות, שוקולד עם בננות. אז שימנתי תבנית קסטן כזאת עם החורירים. אפשר תבנית אינגליש רגילה, תצא טעימה, אבל זו תטפח שאין דברים כאלה גובה. אמרתי לכם, שעטנז בין אימן לסידני קרופורד, ועכשיו הבננות שלי עם ה... איך אמא שלי הייתה אומרת, זה לא רקוב, זה דבש. בואו תשימו לב. אחת, שתיים, שלוש, תמיד מתחילים עם הרטובים. היבשים תמיד מגיעים בסוף, זה הכלל בעוגות פחושות. מוסיפה את הסוכר. מוסיפה את הדנונה שלי, שיוסיף נמוכות, רכות לעוגה. אין כמו יוגורט בעוגה. אפשר כמובן גם מיץ תפוזים, מי שרוצה את זה פרווה, או קרם קוקוס. שלושת רבעי כוס שמן או 150 גרם חמאה רכה ומיץ מחצי לימון. זה גם מוסיף טעם ומלחך את העוגה כמו היוגורט. כמה קל. עכשיו אני מוסיפה 240 גרם קמח, שזה כוס שלושת רבעי, עם כפית, עם חצי כפית סודה לשתייה וכפית אבקת אפייה. עכשיו מי שרוצה שלא יהיה את החתיכות השיירים האלה של הבננה, יכול להקציף או להעביר דרך מסננת, אבל בואו, ככה זה טעים לא פחות. עכשיו מה שאני עושה, אני מעבירה חצי מהכמות לכלי אחר, בערך חצי. אני מוסיפה לכאן שתי כפות של קקאו, טוב כזה, אם אפשר הולנדי. הולנדי. לא, אל תעשי בלגן, בחייה, תשאירי את המפה נקייה. אני מוסיפה עוד חצי כוס קמח. זהו. עכשיו הסמיכות היא זהה לשתי התערובות. אוקיי, יש לי פה את התבנית. אני אתחיל עם ה... אז שמתי עיגול, אליפסה כזאת. זה לא הולך לצאת לי סימטרי, בצח אצלכם זה יצא יותר. ואני שמה במרכז שוקולד, ועכשיו אני רוצה לשים כזה את הבלילה הלבנה הצהובה, הבייג', ומעל זה את זה. שוב פעם, אני לא עושה את זה הכי מדויק, ככה. עכשיו בא לי גם פה, ככה, תזכרו שזה מלבני, מי שאין לו כוח יכול, ככה, אני כבר רואה איזה יפה זה יהיה, וככה, מ-60 מעלות, 50-55 דקות. אחרי 53 דקות, תראו את יפי אופקה. אני מוציאה רגע את הלוף, את הבננה ברד. זה בננה ברד, אמיתי, בלי פויל שטיק. תראו איזה יופי של גובה. תראו, תסתכלו. לא יומן, עכשיו אני אפרוס ותראו את היופי. איזה ריח יש פה של...
ריח מטריף, מטריף, מטורף של בננה ושוקולד. אך, תראו, תראו, כל אחת יותר יפה מהשנייה. צילי וגילי, זה לא יאומן, ממש כמו לחתוך לחם. והריח פה מטורף של שוקולד. תראו, תראו את היופי הזה של שוקולד בננה. טעים! טעים!